103 FM. עכשיו בדיגיטל של 103 FM. בן וינון. בקיצור. אחת. אתמול הראינו את חבר שלך רונן מנליץ שהיה דובר צהל, וזה לא פעם ראשונה שאני אומר לו שהוא שמאלני, והוא טוען אתה לא תגדיר אותי, אני לא שמאלני. ואז אחרי השידור התקשרו אליי אנשים שעבדו אצלו כשהוא היה מנכ״ל משרד לעניינים אסטרטגיים, וסיפרו לי מה הוא, איזה מדיניות הוא הוביל במשרד, ותחליט אתה אחרי זה אם הוא שמאלני או לא. למשל, מה הוא, איך הוא הגדיר, או הדבר הראשון שהוא עשה במשרד, הם אמרו, זה לבטל את הפרויקטים מעבר לקו הירוק עם מועצה אזורית שומרון ועם מועצה אזורית בקעת הירדן, פרויקטים של הסברה, בטענה, כפי שהם אמרו, כפי שהוא אמר, שהוא אצלו לא יהיו פרויקטים מחוץ למדינת ישראל. בוא תשמע את זה. אחד מהדברים הראשונים שהוא עשה, הוא עבר על כל הפרויקטים של המשרד, והוא החליט מה יישאר ומה לא יישאר. הייתה פגישה באמת מעולה, הוא אמר לנו, לעובדי המשרד, אמרו, טוב, תקשיבו, אני מבחינתי לא ממשיך את הפרויקט הזה, כל עוד אני פה מנכ״ל, לא יהיה כאן פרויקטים מעבר לגבולות מדינת ישראל, ואנחנו כעובדים היינו בשוק שדובר צהל לשעבר מתייחס למועצות ביהודה ושומרון, כמעצות שהם לא חלק ממדינת ישראל, זה היה פשוט שוק עבורנו. אוקיי, זה דבר אחד. דבר שני, לגבי ארגונים שעוברים שתיקה ובצלם, איך הוא התייחס אליהם, כן, באחד הדיונים, בבקשה. היה איזה ויכוח על ה-BDS, כן או לא, ואז היה דיבור על זה שיש ארגונים ישראלים בצלם ושוברים שתיקה שמספקים להם תוכן ל-BDS. אז בישיבה, מנהל סמר, מדובר בארגונים חשובים שעושים עבודה נהדרת. וכל מי שהשתתף בשיח היה פשוט בשוק שזה מה שאומר מנכ״ל משרד ודובר צהל לשעבר. חבר'ה, זה לא שאני בא לצוד פה שמאלנים, אבל אם אתה שמאלני, אל תגיד לי, אני לא ימין ולא שמאל, אני רודף את בן גביר בגלל שאני חושב שהוא פוגע בזה. אתם שמאל בדובר צהל. שמע, מה לעשות, אבל אני צריך להתמודד איתך, ואתה הולך והופך יותר ויותר למהדורה היותר חזקה, או, נגיד ככה, מקארתי על סטרואידים, וכן אינון, אתה מנסה לצוד שמאלנים, אז בואו נתחיל ככה. אני מכיר את רונן מנליס המון שנים. הוא לא איש דובר צהל, כן? הוא איש אמן, הוא היה כמן מבריק, הוא היה כמן עזה, הוא היה כמן פיקוד צפון. הוא אחראי מודיעינית להרבה מהמבצעים שהצליחו, אגב, וגם נכשלו, כולל אחד מאוד מפורסם, והוא פטריוט ישראלי והוא לא איש שמאל. שתיים. שלום, סגן השר עידן רול. שלום, בוקר טוב. סגן שר החוץ, מה נשמע? מצוין, איך אתם? בסדר. תראה, אתם אמרתם, יאיר לפיד אמר, אם נראה לך שזאת... שנייה, רק שאני יודע, מי זה אתם? אתם זה יש עתיד, יאיר לפיד, הבוס שלך אמר, אם אתה חושב שזאת הסתה, המרדה, עוד לא ראית כלום, רק התחלתי, ואתמול הוא מעלה איזה פוסט שאפולוגטי כזה מתנצל לי, שהוא מסביר... האופוזיציה נלחמת, אסור אבל שהיא תלחם בעצמה, הבעיה היא לא רוח הקרב, אלא זה שאין לנו כבר שליטה בכנסת, יש להם רוב של 64 חברי כנסת, היור הוחלף בידי יריב לוין, בוועדה המסדרת שקובעת את כל סדרי הדיון, יש להם רוב מוצק, זה אומר שהם יכולים לפתוח ולסגור את מליאת הכנסת ואת הוועדות מתי שהם רוצים, אי אפשר לעשות פיליבסטר כשהכנסת סגורה, אי אפשר למשוך דיון שהופעל לגביו סעיף 98, כלומר שהוגדר מראש כמה זמן הוא יימשך, אלה התנאים שבהם אנחנו עובדים, אלה תוצאות הבחירות. וזה חלק מהמחיר שכולנו משלמים. מה השאלה אחרי הדבר המלא הזה? השאלה היא כאילו, פתאום הוא, אתה יודע, יאיר חלש בקיצור, יאיר חלש. וואה, שאלה מדהימה. אוקיי, זה היה מונולוג מאוד מבולבל, בסדר, תראה. כן, בדרך כלל אני כזה מבולבל, כן. כן, אני אגיד לך מניסיוני של 4 שנים בכנסת, אני יודע שגם אתה היית חבר כנסת, עכשיו אולי לא תקופה ארוכה, אבל יש באמת עניין של איך הכנסת עובדת בכלל סדרי דיון. כן. אנחנו נלחמים בוועדות, נלחמים במליאה, אגב, הם מפעילים 3 ועדות ומליאה במקביל, זה באמת חסר תקדים, זה לא קרה, זה גם לא מאפשר לעשות דיון אמיתי בכל סוגיה, כי צריך לרוץ ולהספיק לדבר, תוך כדי שנזרקים מוועדות. הפרוצדורה של הכנסת היא פרוצדורה מורכבת, כשתגיע הקריאה השנייה נעשה פיליבסטר, זה מתי שעושים פיליבסטר, כל השאר זה פייק והטעיה, ועובדה, נתניהו שהתהדר והיה כל כך בטוח, למחרת המנדט הוא כבר מכריז עלה בידי, הנה אנחנו עדיין לא בעלה בידי,
והרבה מזה זה בגלל שאנחנו ממצים כל מה שאפשר לעשות בכנסת, והשאר החלק שבגללו זה קורה, זה בגלל שנתניהו דווקא הוא חלש, והשותפים שלו מטרללים אותו ופותחים מחדש כל הבנות וכל הסכמים, כמו שהוא כל כך טוב בלעשות להם במשך שנים. אתה יודע מה? והתוצאה היא שהממשלה הזו שנייה עתידית, אינו שכולכם חגגתם ואמרתם ימין מלא מלא משילות, לא מצליחה כרגע לקום, ועסוקה רק בחוקים של עצמם. שלוש. אנחנו כולנו רואים מה קורה עם המשפט, עם העדים, שעד אחרי עד אחרי עד, הם מנסים להפוך אותו לעדים עוינים. כן, העדים שלהם, הם רוצים להפוך אותם לעדים עוינים, ועד אחרי עד אחרי עד אומר שהחקירה הייתה מטורפת, שהייתה מעוותת, שניסו להשפיע עליו, שניסו, שאמרו לו, תן לנו את הראש של נתניהו ונעזוב אותך. בן אדם אומר שאימא שלו בת 85 הייתה צריכה לבקש כסף מאנשים כי סגרו לה את החשבון בנק, כן? שאמרו לו, לא נראה את הילדים שלך, שנמצוא את הילדים שלך לרווחה. כל מיני דברים מטורפים, מטורפים, כן? בשביל לצוד את נתניהו. זה היה צייד, זה היה סזון, זה היה סזון, וברוך השם שנתניהו לא הלך להסדר טיעון, ופה אני אומר לך תודה בן כספית, שאתה חשפת את העניין הזה ומנעת הסדר טיעון, מעריכים את זה, תודה, כל הכבוד, יישר כוח על מה שעשית למען עם ישראל, תודה. טוב, נתחיל לפרק את כל הפייקים מהסוף להתחלה. גם אם היה, זה היה קורה שוב, ומישהו היה מסביר לי בדיוק מה הולך לקרות עם החשיפה של הדיונים של המגעים הסדר הטיעון, הייתי מפרסם את זה שוב. וזה בדיוק מה שמבדיל עיתונאי מלא עיתונאי, בלי קשר למה זה יעשה, מה יקרה, למי זה יועיל. היה אחר כך ספייס, פעם ראשונה ואחרונה בחיי שהתארחתי בספייס בטוויטר, ושאלו אותי על זה 1,000 פעמים, ואמרתי להם, אז עוד היה נדמה שכאילו עצרו את עסקת הטיעון, וכולם, כל מחנה הלא ביבי היו מבסוטים, ואני אמרתי, חברים, אני לא יודע אם תהיה עסקת טיעון או לא תהיה עסקת טיעון, אני לא יודע אם זה טוב שתהיה או לא טוב שתהיה, אני אפילו לא יודע מה דעתי. אני כן יודע שזו אינפורמציה חשובה לציבור, וחשפתי אותה בלי לחשוב. וככה צריך להיות, לצערי הרב, הזן הזה הולך ועוזל. שתיים, אין שום מצב, בשום קונסטלציה, אני מוכן לשים את ראשי על העניין הזה, שכל הדיבה שהוא פיזר פה הרגע על בחירי המשטרה ועל הצייד, יש בה אפילו בדל של אמת. אין חיה כזו. אני טיפה יותר בקיא במה שהלך שם, לפחות בתיק 1,000, ואני יכול להגיד ולקבוע, כמובן רק בשם עצמי, יחסית לאנרגיות ולמוטיבציה שהופעלו בתיקי אולמרט, ששם גם היו אמצעים משוגעים שאפילו רבע מהם לא הופעל נגד נתניהו, עדות מוקדמת של טלנסקי ואורי מסר שכמעט התאבד על אי תנועה באיילון, ומה שעשו לשולה זקן, וחיפושים בלשכת ראש הממשלה תוך כדי צפירת יום הזיכרון, ו80,000 תיקים בתיקי נתניהו, היו המון הנחות סלב מפליגות, עצומות, נפתחו אולי 10% מהתיקים והחקירות שהיו צריכות להיפתח. כל אבן שהרימו החוקרים, היו שם 40,000 כיווני חקירה חדשים. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.